שלום לכולם, מה שלומכם? לאחרונה נתקלתי כמה פעמים בשאלה איך לעזאזל מוחקים חשבון פרופיל אינסטגרם. תכלס כשחושבים על זה התשובה אמורה להיות די פשוטה, לוקחים את האייפון, את הגלקסי, כל סמארטפון אחר, נכנסים לאפליקציה, הגדרות ולמחוק. לא, בפועל זה לא מה שקורה, תהליך המחיקה הוא טיפה ליותר מסובך, אבל גם ברגע שמבינים אז הוא די פשוט. והדרך היחידה למחוק חשבון אינסטגרם לחלוטין היא למעשה דרך המחשב. אז מה שאנחנו נעשה זה אנחנו נפתח דפדפן, נלך לאינסטגרם, נרשום בגוגל אינסטגרם, נקבל את התוצאה הזאתי כמובן, ונזין את השם משתמש והסיסמה שלנו. תהיו איתי בזמן שאני עושה את זה. וברגע שאנחנו נכנסים לחשבון, אז כפי שתכף תוכלו לראות, יש לנו למעשה אופציה לערוך את הפרופיל. אנחנו נכנסים פה לשם המשתמש שלנו ו-Edit Profile. עכשיו כשאנחנו הולכים ל-Edit Profile יש לנו בין שלל האופציות כאן אופציה חביבה שנקראת Temporarily Disable My Account, שזה בעצם אומר להשהות באופן זמני את החשבון שלנו. אנחנו נלחץ על זה ונעבור למסך שבעצם ישאל אותנו שאלה למה אנחנו רוצים להשהות את החשבון. אנחנו לא רוצים להשהות את החשבון, כי אם אתם יכולים לראות כאן רשום You can only disable your account once a week, זאת אומרת שמדי פעם החשבון אחרי שההשעיה תסתיים הוא יחזור להיות באוויר, ואנחנו לא רוצים שזה מה שיקרה. אז הטריק הוא מאוד מאוד פשוט, כאן בשורה של ה-URL יש לנו temporary, אנחנו נסמן את זה ונמחק את ה-temporary, ומה שאנחנו נקליד במקום זה את המילה permanent, P-E-R-M-A-N-E-N-T, permanent, ואנחנו לוחצים enter ופתאום אנחנו עוברים למסך delete your account. וואלה. So, why are you deleting this account, your account? זה לא ממש משנה, בואו פשוט נרשום, לא יודע, too many ads למי שלא רוצה לראות מפרסמים, מתחילים להגיד לנו שהם לא רוצים, בלה בלה בלה, שהתמונות והווידאו שלנו ייעלמו לנצח, זה בסדר. To continue, please re-enter your password, אז אנחנו מקלידים שוב פעם את הסיסמה שלנו, ולוחצים פה למחוק את החשבון לצמיתות. Are you sure? כן. ו-your account has been removed, we're sorry to see you go. זה כל הסיפור, ככה מוחקים חשבון של אינסטגרם, פשוט חייבים את המחשב בשביל זה. אני מקווה שנהנתם, יאללה, שיהיה לנו אחלה של המשך יום.